החלום נותן את הדרך. הייאוש הוא סתם אשליה. תמיד תביט קדימה, כי זו הדרך. יושב לי בשולחן ומעביר לי את הזמן, לוקח פסק זמן ומעלה ישר עניין, עולות המחשבות לאן נגיע בסוף עם כל השאיפות, כי בחיים יש מכשולים ואיתם מתמודדים, אז מציבים מטרה ולשם שואפים, לנסות להסתדר, לעולם לא לוותר. עובר עוד גדר, רואה הכל מתבהר, את החברים ממיין, משחקים לא מעניין, כי להגיע רחוק לשם אני מכוון. יש הרבה טלטלות והרבה אכזבות, לא לוותר, רק להמשיך לנסות. אם נפלת אז תקום ותמשיך להתמודד, תראה לכולם שכל מתקפה אתה שורד. תרים מבט קדימה, תעיז, אל תחשוש, אל תפעל רק מהבטן, רק אז תיתן בראש. כבר עכשיו אומר שאין דבר כזה גורל, צריך להמריא גבוה כמו מטוס אל על, מציב את המטרות, רושם את זה בין השורות. הדבר שנשאר לעשות זה לנסות למעלה, זה הכיוון, למטה זה כניסה, ואם אתה בדרך למטה תעשה סיבוב פרסה, כי הדרכים להצלחה הם דרכים עקלקלות. תהיה שלם עם עצמך ותמשיך לנסות לשחות נגד הזרם ולא ליפול אל התהום. תאמין בעצמך, אל תתעלם מהחלום, ואם ישימו לך רגל אז מה? תקפוץ מעל, תסחף אל החוף עם הזרם של הגת, תמיד תודה לאלוקים שהגעת עד הלום. נוצץ כיהלום, נושא מבט אל המרום, אתה תעזור לי להגשים את החלום, אתה תעזור לי להגשים את החלום. לפעמים אין לי כבר כוח, אני נזכר אז בחלום, מתמודד מפסיק לברוח, וכך בטוב עובר עוד יום. יפה, תלמוד תורה עם דרך ארץ, אחי אתה תעבור כל מכשול במרץ. אם תנסה אז יגעת ומצאת, תאמין, כשהצרות יחפשו אותי אני אהיה זמין, כי כבר לא מפחד משום צרה בחיים. עברתי הכל, גם ים בכפות לפנים, הנה תקופה חדשה יוצאת לדרך, אני מלא ביטחון גם כשהכל מרגיש בערך. היום אני אחרת, הולך בראש מורם, עשיתי דברים שאף אחד אפילו לא חלם, ברור לכולם שאני אחד ויחיד, עובר כל מכשול ובגלל זה מצליח תמיד. לא סתם מדברים על זה שאני חי באושר, אחי כל מה שאני משיג הוא ביושר. תציב מטרה, תזכר ממה שקרה, גם אם האמת מרה, אני מעל כל צרה. לפעמים אין לי כבר כוח, אני נזכר אז בחלום, נזכר בחלום, מתמודד מפסיק לברוח, וכך בטוב עובר עוד יום. אני לא אחד שמאמין בבלתי אפשרי, ובחיים לא ישבתי בספסל האחורי, פשוט הולך ועושה את הבלתי יאומן. מהצרות בחיים שלי נהייתי מיומן, לא מפחד לומר שלפעמים אני זה שטעיתי, על כל כפה שקיבלתי ישבתי ובכיתי, כי נמאס לי להסתיר את כל המכשולים, רק להפסיק לפחד ולקחת סיכונים. גם אני עברתי בחיים חרא של תקופות, הפסקתי לחשוב, עבדתי על השאיפות, בגלל זה רואים לי את האושר בעיניים, ועדיין לא הולך עם אף גבוה בשמיים. אני רוצה להצליח בחיים, גם אם הם קשים, שלא יהיו מחורבנים אלא רק יפים. לא רוצה לחיות בבאסה, רק בקלאסה, כמו ארנב מאושר שחי בשדה של חסה. אני הולך להצליח ויהיה עשיר, הפרצוף שלי בפוסטר בכל העיר. קל להגיע למעלה אבל קשה להישאר, ואף אחד ממטר בחיים אני לא סופר. אחי תקשיב, העולם הוא גשר צר מאוד, תלך עם גז עקוף ותיזהר שלא לימוד. יודע שבעתיד אני אנהג בקדילק, ישר ומהר into my block.